היי טל, שמי ענבל, ואני רציתי שתדעי שהמסר שלך הגיע לא רק בארץ ולא רק במיאמי, אבל ממיאמי גם ללוס אנג'לס, ורציתי להגיד לך תודה רבה. לא נוח לי לדבר מול המצלמה, וגם עזבתי את הארץ שהייתי ילדה קטנה, אז אני מקווה שתביני את העברית שלי, כי לפעמים אני לא מבינה את העברית שלי, אבל מה שהכי חשוב, רציתי שתדעי שהמסר שלך השפיע על המון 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 אנשים. אני חושבת שזה השבוע הראשון מתוך אולי חודשיים שאני מסוגלת לדבר על הנושא של טבעונות בלי לפקוט, ובלי שחברים שלי או המשפחה שלי תחשוב שצריכים להשפז אותי, כי אני חושבת מהרגע שנכנס לבית האח הגדול אני מוצאת את עצמי בוכה כל יום, וגם מודעת לזה שאני שיקרתי לעצמי ולהמון המון אנשים במשך שנים רבות. אני מחלצת כלבים ומתנדבת בכל מיני עמותות. גם הגעתי ב-2006 לארץ ועזרתי לאתי בתנו לחיות לחיות, ששמעתי ממנה גם דברים מהממים עלייך, וגם בקריית שמונה. אבל עם כל השנים האלה, הוא מעל 17-18 שנים שאני עוזרת לבעלי חיים, ואני סמכונית כביכול, שיקרתי שקר אחד גדול ועצום. ותודה לך שפתחת לי את הלב ופתחת לי את העיניים, ואני כנראה הרבה הרבה שנים לא רציתי לראות את האמת, כי האמת מאוד כואבת. אז היה לי מאוד נוח להגיד שאני צמחונית ולשקר לאנשים. זאת אומרת, לא שיקרתי על זה שאני צמחונית, אבל לשקר לאנשים שאני באמת עושה הכל למען חיות. כי אני באמת האמנתי שאם אני מחלצת כלבים וחתולים, אז אני עושה משהו טוב. אבל משום מה לא היה לי שום בעיה ללבוש תיק מאור, או לנעול נעליים מאור, אבל הייתי צמחונית. זה שקר, פשוט שקר, וזה, אני מאוד כועסת על עצמי. ותודה לך, באמת תודה לך, על מה שעשית בשבילי. אמא שלי הכינה לך וידאו שבוע שעבר, ואני רוצה שתביני ש... אני לא מאמינה, אני לא אוהבת תוכניות ריאליטי, אני חושבת שתוכניות ריאליטי הן טראש אחד גדול, אבל בגלל שאני נמצאת בארצות הברית, אני מדי פעם צופה בסדרות בארץ, ואני רוצה שתדעי שבעונה הראשונה של האח הגדול, אפילו לא ידעתי מי זאת רבנית בובליל, לא הייתי מעוניינת, כי אף אחד שם לא עניין אותי. עונה שנייה, לא צפיתי. עונה שלישית, פה ושם אהבתי את פרידה, ואני גם קוראת שפרידה מאוד מאוד תומכת בך ואוהבת אותך. עונה רביעית לא היה שווה, עונה חמישית גם לא היה משהו משמעותי, והנה עונה שישית, פרק הראשון, ואני בדרך כלל רק צפה בפרק הראשון. טל גלבוע מגיעה לאח הגדול, והתאהבתי בך ברגע הראשון, ואמרתי וואו, האישה הזאת אישה מהממת, ואני מריצה אותך, לא בגלל שאת על תוכנית ריאליטי, כי זה בולשיט אחד גדול להיות על תוכנית ריאליטי, וגם כל הסלבס האלה זה עוד בולשיט אחד גדול, אבל מאוד מאוד התרגשתי שפיינלי, פיינלי יהיה מסר על המסך שמדבר על משהו שמאוד נוגע לי בלב. אני לא יכולה להגיד לך מתי נהייתי טבעונית ככה. יכול להיות שבאותו היום שהגעת לאח הגדול, או ביום השני שהגעת לאח הגדול, אני לא זוכרת. בתקופה שאת הגעת לאח הגדול הייתי מאוד חולה. אורטל גושן, אם את צופה בזה, אני ואת, יש לנו משהו מאוד משותף, שזה קשור לבלוטת טריס, ואני ממליצה לך להפוך להיות טבעונית, כי את תרגישי הרבה הרבה יותר טוב. אבל anyways, אני סופרת את היום שאני הפכתי להיות טבעונית מ-June 1st, 1 ליוני. אבל כנראה שזה קרה לפני.
זה בזכותך. ואני רוצה להגיד לך שאני הקשבתי לכל מילה שלך. אני חושבת שאני נמכרתי כנראה לאח הגדול, כי אני צופה יום ולילה, יום ולילה, ושום אף אחד בבית הזה לא מעניין אותי חוץ ממך. בשבועות האחרונים אני גם אוהבת לצפות באלדד, כי אני מרגישה שאולי המסר של הטבעונות עבר אליו גם כן, ואני מגלה בו מישהו שהוא באמת אכפת לו מסבל של אחרים ולא רק מעצמו. אולי חודש אחרי שצפיתי בך, יצרתי קשר עם גרי יורובסקי, ולמרות שהעברית שלי גרועה מאוד, באנגלית אני כותבת יפה מאוד, וכתבתי לו עלייך, ואמרתי לו שהוא ידע שהמסר שלו מגיע לרחבות הארץ, וכתבתי לבעלך, ובעלך ביקש ממני שאני אזכיר את השם שלכם, ואני הזכרתי את השם שלך, ואת יודעת מה התגובה שלו? התגובה שלו הייתה בערך ככה, שמכל השנים שהוא פועל במאבק של animal rights, שאת אחת מהאקטיביסטיות, stands out the most, ושהוא מאוד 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 מעריך אותך. בקיצור, זה היה, אני חושבת, מחמאה ענקית, והוא באמת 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 מעריץ את מה שאת עושה, והוא אמר לי שגם אנשים אחרים כתבו לו. אז אני בטוחה שאני לא היחידה בארצות הברית שצופה כרגע באח הגדול, לעומת זה שהרבה מאיתנו חושבים שזה תוכנית טראש, אבל הבמה שאת קיבלת השנה זה מתנה אחת גדולה. ואני רוצה גם להגיד לך תודה על זה שאת עשית חיבור ביני ובין אמא שלי. אמא שלי בת 59, אני גדלתי בבית חד הורי, ואמא שלי תמיד לימדה אותי לעמוד על העקרונות שלי ולא לתת לאף אחד להשפיע עליי. וזה פעם ראשונה, אני גדולה ממך בשנתיים, זה פעם ראשונה בחיים שלי שמישהו באמת באמת השפיע על אמא שלי. ולקח לאמא שלי חודשיים מאז שהתחילה לצפות בך להחליט, היא הפכה להיות צמחונית. ושבוע שעבר, קצת יותר משבוע, שהחברים המהממים שלך באו ועשו את I don't know how you call it הרצאה, אני לא בטוחה איך אומרים את זה, אבל שהם באו לבית והחברה שלך דיברה, משהו נגע באמא שלי, ובאותו היום היא הפכה להיות טבעונית. אנחנו לא אוכלות בשר כבר שנים, אמא שלי רק בגלל שהיא אוהבת קפה, קשה לה מאוד בלי, קוראים לזה קרים באנגלית, אני לא יודעת איך אומרים בעברית, אבל זה מוצר חלבי כמובן. ו anyways, אני מנסה למצוא את המילים, כי עכשיו כבר מתחילות לרדת לי קצת דמעות, אבל אמא שלי הלכה לטיול לפני כמה ימים, ואני בטלפון איתה ואני שומעת אותה במסעדה, וזה מאוד קשה פה בארצות הברית למצוא מסעדה שאפשר למצוא אופציות של אוכל טבעוני וגם ללא גלוטן. אסור לה להרשות לעצמה לאכול אוכל ללא גלוטן. ואני שומעת אותה מזמינה אוכל, והיא אומרת לה, No, I don't want any cheese. No, I can't have any cheese. ואמא שלי מאוד מאוד אוהבת גבינות. והייתי כל כך כל כך גאה בה, פתאום הבנתי את המשמעות שלך ומה שאת עשית, ואת המסר שהחברים שלך, וזה בזכותם גם כן. אני גם רוצה להגיד לך עוד דבר. אני לא מתחברת לצעקות, אני לא מתחברת לאנשים שרוצים שאני אעשה משהו בכוח. פחות התחברתי לצעקות בבית, אמנם שאני מרגישה שאולי הצעקות שלך באים ממקום מאוד מאוד כואבים, או ממקום כואב מאוד, ואני בוכה איתך הרבה הרבה, אני כנראה בוכה בשבילך יותר ממה שאת בוכה בשביל עצמך,
אבל אני רוצה שאני, עם כל הכבוד, שתיד עם כל הכבוד לגרי יורובסקי, יש לך ולחברות שלך משהו שלגרי יורובסקי אין. את אימא ואת אישה. ולמרות זה שאני לא אימא, אבל אני אישה. ואני התחברתי אלייך שאת דיברת על הפרות, ואיך שלפי דעתי פשוט אונסים את הפרות, ואיך שלוקחים, לא יודעת מה המילה הנכונה, אבל גונבים את הבייביז של ה... של הפרות, שגונבים אותם מהם, נשבר לי הלב. נשבר לי הלב. ועוד טיפה אינפורמציה בשבילך. ואני אומרת את זה לא בגלל שאני רוצה להשוויץ, אבל בגלל שאני רוצה שתביני את המשמעות שמה שאת עושה ומה שהחברים שלך עושים, ואת הסאקריפייס שהמשפחה שלך עושה, אני רוצה שתביני את המשמעות של זה. לאמא שלי יש ערוץ מאוד מוצלח ביוטיוב, ויש לה מעל 11,000 איש שעוקבים אחריה. וביוני היא עשתה כמה וידאוס על איך אפשר לעשות ביוטי פרודקטס, סקין קייר פרודקטס, שהם גם טבעונים, וגם אפשר לעשות אותם בבית, וגם טבעיים, וללא סבל לבעלי חיות. ואני ספרתי הבוקר, 7,652 איש צפו בווידאו הזה. אז שתביני שזה לא רק הצופים בארץ שהשפעת עליהם והחברים שלך, כי הם חייבים קרדיט לזה גם כן, אבל, וזה לא רק אני, ולא רק אמא שלי בארצות הברית, ואגב גם אנשים אחרים בארצות הברית יצרו איתי קשר ואמרו גם אני צופה, גם אני הפכתי להיות טבעונית, אני לא מכירה אותם, אבל ה-7,652 איש האלה שצפו בווידאוס, הם חיים בכל העולם, וגם במדינות ערביות, Arabic countries. אז את עשית משהו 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 מדהים, ותודה לך. כמו שאמא שלי סיפרה לך בווידאו שבוע שעבר, מסכנה אמא שלי, יש לה בית גדול, כפי שאת רואה יש לה שטח ענק ויש לה 8 כלבים בגללי, וגם בגלל שהיא אוהבת אותם כמובן, וחלקם נהפכו להיות טבעונים, חלקם לא. אנחנו עובדים על זה קשה מאוד, אני מקווה שיום אחד כולם יבחרו להיות טבעונים. חצי מהכלבים שלי כבר בדרך, הם אוכלים, אני חותכת להם תפוחי עץ ואבוקדו ווואטרמלון, אבטיח וגזר. חלק מהם עדיין לא מתחברים כל כך הרבה לאוכל טבעוני, אבל אני מקווה שעוד חודש, חודשיים, לא רק אני, לא רק אמא שלי, וכמובן אנשים אחרים שאני אוכל להשפיע עליהם, אבל גם עוד 8 נפשות בעולם האלה, 8 נפשות שזה הכלבים שלי, בשבילי כלב וכל חיה בשבילי שווה כמו בן אדם, לא אכפת לי מה אחרים אומרים. אז סליחה שאני לוקחת כל כך הרבה זמן, אבל יש לי עוד הרבה להגיד לך, אבל אני רואה שאני לוקחת המון זמן כבר, אז תודה לך. וטל גלבוע, תדעי שאת בהחלט בהחלט עושה היסטוריה. ובנוסף לזה אני רוצה שתדעי שיש אנשים שעוקבים אחרי הבלוג שלי, ויש הרבה אנשים שיודעים שאני עוברת את התהליך, עברתי כבר, אני טבעונית כבר, אבל הכל חדש לי מאוד. ואחת מהלקוחות שלי שלא דיברתי איתה אולי 12 שנה יצרה איתי קשר ואמרה שהיא ממש שוקלת להפוך להיות טבעונית אחרי שהיא קוראת את כל הבלוגס שאני כותבת. ואחת מהחברות שלי כתבה לי בפייסבוק אתמול שהיא חושבת שיהיה לה מאוד מאוד קשה להפוך להיות טבעונית, אבל היא שוקלת את זה ושהיא רוצה שאני אעזור לה. אז טל גלבוע, עשית היסטוריה, והכי הכי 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 מגיע לך לזכות את המיליון. אני מפרגנת לך, אמא שלי מפרגנת לך, אני יודעת שאנשים אחרים מפרגנים לך, אני יודעת, קודם כל מגיע לך ומגיע למשפחה שלך, אבל אני גם יודעת שתעשי המון טוב עם זה. וכפי שאמא שלי אמרה לך,
את מוזמנת והמשפחה שלך מוזמנים לבוא למיאמי, יש לנו 8 כלבים כרגע, אני הפריירית היחידה שיושבת בחוץ בחום, הם יושבים בפנים באייר קונדישנינג עם המזגן, אבל אתם מוזמנים, ואם אני יכולה לעזור איכשהו למאבק שלכם פה מארצות הברית, אז תודיעי לי. אני יכולה לבנות אתרים בשבילכם, מה שאני יכולה לעשות לעזור, אני אעזור לכם. אז טל גלבוע עושה היסטוריה, ואמן שתזכי במיליון. ביי!